זה לא יכולתי להבין. כשזה הגיע אליי, הייתי לגמרי עבודה. וכשהייתי צריכה לעשות משהו למען הילדים, אז עשיתי הכל. ואז את יוצאת למסע. את יוצאת למסע נפשי שמתואר בספר הזה. את פשוט אומרת, אני לא מוותרת על החיים שלי. אני יכולה לקחת את החיים שלי בידיים, אבל אני יכולה לצמוח מהמקום הזה. נכון. ואת יוצאת למסע, ובאיזשהו שלב את בוחרת לנסוע לבד להודו. למה דווקא להודו? אין לי מושג, היום אני מבינה שכנראה זה משהו נורא משך אותי, כי בילדות גדלתי המון שנים בשכונה של הודים, ומאוד מאוד אהבתי אותם. ונמשכתי להודו, אולי צבעוניות, אולי סיפורים, אני לא יודעת, ואני חושבת שזו הייתה ממש מחשבה מאוד נכונה, כי איך שנחתתי בהודו, הבנתי למה הגעתי להודו. למה? האנשים הפשוטים, המתוקים האלה, ששמחים מכלום בעצם, הם הזכירו לי את השכונה של בנית שאני גדלתי בה, את הרוע ואת הייאוש ואת הסמים, לעומת אלה שמבסוטים ושמחים, מה שבעצם אין להם כלום, והם כל כך מאושרים ושמחים, והנעימות שלהם, ועל כל דבר הם הודו, שכל פעם הרגשתי שהם מודים לי על מה שקניתי איזה צ'פטי או משהו כזה, זה הקסים אותי. וראיתי שעוני זה לא אומר שצריך להיות רע או גרוע, זה יכול להיות משהו טוב ושמח. אבל את יודעת שקראתי את הספר ואת מתארת נורא יפה את הודו, ואני אומרת שוב, הספר היומן הזה שאני חושבת שכל אחד צריך לקרוא אותו, אני באמת חושבת שכל אחד צריך לקרוא אותו, הולך בשני מהלכים, הוא הולך במהלך אחד של, וכל פרק, כמעט בכל פרק יש את זה, יש את המהלך של האור הגדול שאת מגלה את בהודו ובתוכך, ואת המהלך של החושך, של הזיכרונות האלה שכל הזמן יוצאים, והם יוצאים לכל אורך הספר. פתאום לאט לאט נשלפים לך עוד זיכרונות, וכל זה קורה במסע כשאת לבד. כן. כן, אני חושבת שזו פעם ראשונה, אחרי 50 שנה שהרשיתי לעצמי להיות אני. הרגשתי כמו ילדה, ממש. אפשר לבכות, אפשר לצחוק, אפשר להיות בדיכאון, אפשר להקיא, אפשר לעשות פיפי, אפשר לעשות הכל, ואף אחד לא עושה כלום. כל הזמן הייתי צריכה לדאוג לעצמי, ולא הייתי מיומנת. לא ידעתי מה עושים. מה אני אוהבת, מה אני לא אוהבת, במה אני שמחה, וזה היה פשוט להכיר את עצמי, ממש להתחבר לילדה שבי. ממש התנהגתי כמו ילדה, הייתי הולכת לכפר, משחקת עם הילדים קלאס וחבל, והרגשתי ממש ילדה, והבנתי שבעצם אני דילגתי על השלבים האלה, שאני רוצה מאוד להשלים אותם ולהיות באמת משהו אחר. את אמרת כמובן מאליו את האפשר לעשות פיפי, והנושא הזה, תסלחו לי על המילה, כן, אבל זאת המילה האותנטית שמופיעה בספר, הנושא הזה של עצירת השתן, מופיעה בספר המון פעמים כסממן נפשי. תסבירי לנו, למה זה היה לך כל כך קריטי לעשות את הפעולה היומיומית הזאת בצורה חופשית? מכיוון שהכל קרה בשירותים, תמיד היה בשירותים, במקלחת, תמיד היה קשור לצרכים שלי, והפחד ללכת לשירותים היה כל כך גדול, אז הייתי צריכה כל הזמן להתאפק, ובאיזשהו שלב כבר לא יכולתי להתאפק, ואז הייתי הולכת לשירותים, ואז הוא פשוט היה מגיע. וזה שנים, וזה עדיין... וגם אסור היה לכם להרטיב במיטה בלילה, נכון? ואסור היה להרטיב במיטה, הייתם נאנשים. וכמובן, כן, הייתי ערה במשך שעות כדי לא להרטיב, אבל באיזשהו שלב נרדמתי וכן הרטבתי. ובהודו התיקון היה ששם עושים ההודים בכל מקום, ולא רק שהם עושים, פשוט שוטפים את עצמם, וזה היה לי כזה חידוש ענק. פשוט הייתי צריכה לגעת בעצמי סוף סוף ברכות, בנעימות. לקח לי חודשים, אבל כשעשיתי את זה הבנתי שעשיתי תיקון ממש גדול בנושא הזה. את לגמרי עשית תיקון. כן. עכשיו, אחד הדברים המופלאים, שאת שעברת חוויה כל כך קשה בילדות, עבדת כגננת. גם היום את גננת, נכון? כן. מטפלת בילדים. כן. גם מטפלת משפחתית, מטעם אדלר, וגם גננת הרבה שנים. אני חושבת שהמיומנויות שפיתחתי בדריכות ובלהבין ולקלוט מה מרגישים כולם בבית, כבר אני חושבת מגיל 3 הייתי גננת של ההורים שלי ושל כל האחים שלי, החלטתי שאני רוצה להיות בחברת ילדים, להרגיש אותם, לקלוט אותם, להבין אותם, ומה שקשור לילדים אני מרגישה הכי טוב. אז אני רוצה רק לנצל את העובדה שאת כאן איתנו. ואת חווית את הדברים האלה מקרוב, ואת מתארת חיים של ילדה שסובלת מהתעללות בכל המישורים, בצורה מאוד ברורה ובהירה, כפי ששמעתם. תני לנו סימנים. ילד שסובל מהתעללות. התעללות פיזית, התעללות נפשית, התעללות מינית, שאולי נמצא בסביבה שלנו. מה אנחנו צריכים לחפש? אני פונה לגננות, לחברה, למורות, לכל אדם באשר הוא אדם, לשים לב מה קורה מסביב, לילד שההתנהגות פתאום משתנה באופן קיצוני, ילד עם עיניים עצובות, יש הרבה ילדים עם עיניים עצובות שמסתובבים, ומאחורי העיניים מוסתר איזשהו סיפור.
ילדים שמתחילים להרטיב בלי סיבה מסוימת, ילדים שמתחילים להכות. את מספרת שאת כל הזמן ציירת נחשים בתור ילדה. בציורים של הילדים, בשפה שלהם, בתנועת גוף שלהם, ברצון הזה, באובססיה לחזור על אותו דבר, לשים לב מה קורה, כי זה סימנים שהם משדרים לנו, כי אני חושבת שאין ילדים רעים. יש ילדים שרע להם, פשוט רע להם, וההתנהגות שלהם, תשמעו, תקשיבו, תראו אותי. ואני חושבת שאם אנחנו קצת נשים לב מה שקורה מסביבנו, אנחנו נצליח מאוד מאוד ליצור מצב שכן, ילדים יוכלו גם לגשת ולהגיד, כי ברגע שרואים כזה ילד וכועסים עליו... שזה מה שקרה לך. לא רק שסבלת והגעת לגן חולה ולא מרגישה טוב ומחוסה בקינים וחולה, גם הגננת פגעה בך, והגננת העמידה אותך בפינה והכניסו אותך למחסן, אף אחד בכלל לא הבין מה קורה לך. אני חושבת שאז החלטתי להיות גננת, נראה לי. באמת? כדי לתקן את זה? אולי, זה בתחושה שלי שאני תמיד חשבתי שאני אהיה גננת ואני אגע בילדים, ואפילו הם יריחו, והיו ילדים שמגיעים באמת לא מריחים טוב, והייתי פשוט עושה להם מקלחת, כדי שהמטפלות תוכלנה להתקרב אליהם. כל כך פחדתי שהם יהיו דחויים כמוני, ובכלל בגנים שלי הייתי בכלל עושה להם מקלחת בצהריים, כי אמרתי, הם צריכים להרגיש טוב ונוח, כשהם הולכים לישון, בבית. ניצה, אנחנו עוד מעט צריכות לסיים לצערי, למרות שאת נשארת איתנו כאן להדלקת נרות. על הספר שלך קוראים שלום לך מסה הקטנה. מי זאת מסה? מסה הקטנה זה השם שקיבלתי מסבתא שלי, ששנאתי אותו, ושנים לא רציתי, התביישתי בו. מי זאת מסה? מה מקור השם הזה? אני חשבתי כל החיים שזה מאוס, זה משהו לא טוב, כי זו הייתה כנראה התחושה הכללית שלי. אחר כך הבנתי שמסה זה משהו של מכיל ומשהו טוב ולא משהו רע. מסה זה שם של צדיקה גדולה, היא סיפרה לך שהיא קראה לך בשם של צדיקה גדולה, נכון? מישהי שלא היו לה ילדים והיא הייתה צדיקה בטריפולי, וזה השם שלה קיבלתי. והיום הקטע של לתת את השם הזה, זה היה בזכות העורכת המדהימה שלי, ענת ישראלי, באמת להתחבר למסה הקטנה הזו, כי הבנתי פתאום שרק אם אני מתחברת לילדה הקטנה הזו שבי, אני יכולה לרצות לחיות, להמשיך לחיות, ואני חיה, ולהיות. ולהיות ניצה, וכמו שאת כותבת בתחילת הספר, את מביאה מתוך ספר בראשית, ובגפן 3 סריגים, והיא כפורחת עלתה ניצה. הבשילו אשכולותיה ענבים. מה החלום שלך היום? מה היית רוצה להקים? החלום שלי הוא כבר לא חלום, הוא באמת שבת של חלומות, כמו שאת אומרת. בראש שלי כבר יש מרכז לנפגעות גילוי עריות, אבל מרכז לכל המשפחה. כל המשפחה נפגעת, הפוגעים, הנפגעים, הסמויים, האחים, כולם נפגעים. כל הסיפור שגרם לי ש10 מהאחים שלי לא מדברים איתי, הפסדתי אותם, אבל אם היה כזה מרכז שיכול לטפל גם באלה שלא כל כך נפגעו, כן נפגעו ופגעו, אני חושבת שהיינו נראים אחרת, כי זה פשוט עובר במשפחה. ואני, כן, אני מקווה שאני שברתי את המקום הזה, ואני רוצה להודות ממש בהזדמנות זו לאורחים המדהימים שלי, רועי יהודה, לענת ישראלי, לענת לויט, על העריכה, על העטיפה המדהימה שמטפו אותי, על מסה הקטנה שהם עשו אותה כזו מתוקה, שפשוט מי שנוגע בה עוטף אותה, וזה בשבילי תיקון ענק, שאני מקבלת את זה מכולם. תודה למשפחה שלי וליאת רגב, לכל האורחים. תודה למשפחה שלי, את אומרת, נו. משפחה שלי, לילדים שלי. על המשפחה הנוכחית, באמת עשית תיקון. כפי שאת מסיימת בספר, אני אוהבת ואהובה, אני ניצה. מסה הקטנה, אני מאוד מודה לך שבאת אלינו לכאן לאולפן. תודה לכם. ותשארי איתנו, כי עוד מעט אנחנו נדליק יחד איתך ועם ילדים מפנימיית נווה חנה, שלו ילדים שהוצאו מהבית מסיבות שונות. אנחנו נדליק יחד איתכם נר שמיני של חנוכה. תודה ניצה.